מה קורה? אוקיי, ללחוש. היום אני עושה הפתעה מטורפת להישרדות. אם אתם שואלים למי כל המתנות האלה, בואו נחביא אותם רגע ואני אספר לכם בלחש. נחביא אותם. אוקיי. אני עומדת להביא מפה חטופה שחלתה בסרטן. בואו נקבל בכפיים את רומי. בואו נעזור לה לעמוד. הנה. מה קורה רומי? הכל ממש בסדר. אוקיי, אז אני לא אמורה לגלות לך את זה, אבל את פה באולפן ממש מפורסם, אז בואי, יש לך פה מתנות. בבקשה. הנה זה בשבילך. זה בשבילך. בשבילך. תודה, ממש תודה. בואו נביא לך תיק. הנה. תשימי. אני אחזיק לך. עכשיו יש לי עוד הפתעה. בואי נלך למספרה. אוקיי. הגענו למספרה, קבעתי לנו תור. הנה, תביא לי את כל זה. את כל הדלוידה הזאת. אני אחזור עוד מעט. כבר קבענו לך תור מזמן. והחכינו שתבואי לאולפן שלנו. אז אני אחזור בעוד כזה חצי שעה, רבע שעה. ביוש. אוקיי, אז שבי על הכיסא. איזה צבע את רוצה לצבוע? אולי כזה חום? כזה? לא. כזה? כן. זה נראה יפה. השיער שלי אישית. מה עשית? וואו, תרגי. אוקיי. ספרי, שיער שלך יצמח בקלות ובמהירות. ספרי כזה, לעבר הפנים. קצת כזה, ועוד הרבה כזה. כי אני אוהב את הרעש. טוב. אוקיי. הפתעה. אז איך שלא קוראים לה? נילי, גילי אולי? קיצר, איך שלא קוראים לה? היא בת 16 ועדיין לא קנו לה טלפון. אז בוא נעשה לה הפתעה. ונקנה לה את הטלפון. רגע, אני אכתוב לה בטלפון שלי. רגע, אני צריכה לקחת את הטלפון הזה לבדיקות. אוקיי. אז בוא נכתוב לה רגע. לספר. מה קרה? אז אני מביאה שכחתי איך קוראים לה. אני קונה לה טלפון, תודיע לה כשאני חוזרת, בסדר? אין מצב, זו ההפתעות שלך. מה? אתה ממש חוצפן. אוקיי. נחזיר את הטלפון שלי בחזרה לתיק. אוקיי. והיא מתחברת ללבן כזה. אבל היא אוהבת כלבים, אז נקנה כזה. וכן, פשוט נעשה ככה ונעוף מפה. סיימנו כבר. כן. יש לי הפתעה. אומייגאד, זו הפעם הראשונה שאני מקבלת אי פעם טלפון. אומייגאד, תודה. אני מתקיים בזטוקה בוקה, רובלוקס, וואטסאפ, כל מה שאני צריכה. מה? לכם לא קיבלת טלפון? אומייגאד. קיצר, ביוש. את צילמת כל הזמן הזה?